אני אמא לארבעה ילדים, והילד הרביעי שלי הוא קצת, בוא נגיד, עצלן, אבל אני חושבת שגם יש לו בעיות, ואני מפחדת שהוא יעלה לכיתה א' ויהיה לו קושי. יש דרך לעזור לו לפני כיתה א'? בעצם בכל מיני אין ילד עצלן. ילד עצלן הוא ילד שהוא מפחד לעשות תנועות, או שהוא מפחד, או שהוא מרגיש לא בטוח בתנועה שלו. בדרך כלל, כאשר אתה מתייחס לתנועה שלו כדבר שהוא לומד אותה, והתנועה הזאת מגובה בשיווי משקל, מגובה בהתמצאות, אז אנחנו יכולים לשפר אותו והוא יכול לפתח את עצמו.